ישראל 2023, יש לנו עצורים שאנחנו לא יודעים לאן לקחו אותם, מפזרים אותם עכשיו בין תחנות השונות פה באזור. לאום אל פחד נוסעים ול-19 הטרקה. אנחנו לא הולכים לישון הלילה. מוזיקה נעימה מאוד בחדרי חתונה, אז רק תמשיכו, באמת יש שם עוד כמה שזקוקים לעידוד. עוד שישה. שומעים אתכם, זה שם שלי אורי שיינס. פרופסור אורי שיינס. את המרפק ואחד חנק אותי עם הזרוע שלו, השני משך אותי עם הרצועה של המגפון שהיה לי. היום זה עבר את הגבול. פעורה של בן גביר ישירה, מפקד המרחב, מפקד המשטרה, פעורה ישירה זה להיות אלימים ולהרביץ. שהמטרה הייתה ברורה, להרוויח זמן ולהרחיק כמה שיותר מקיסריה ומהמרכז כדי שלא יבואו להרביץ. מדהימים, אי אפשר בכלל, אין מילים לתאר, אני שמעתי מבפנים, תוך כדי החקירה ותוך כדי שאני מקיא, כשאני החלטתי להקיא. אי אפשר להפסיד, פשוט אי אפשר להפסיד עם אנשים כמוכם. הבן שלי שוחרר, ככה נאמר לי, אז... אם יש משהו אחד שאני רוצה שאנשים יקחו מפה, מחר, קפלן, לא משנה מה חבר'ה, חד משמעי, קפלן וכל 150 המוגדים האחרים צריכים להיות מחר מפוצצים. אני יכול להגיד לכם שלא משנה מה יקרה, אני מפה יוצא לקפלן. וזו התשובה שלנו הכי טובה לאלימות הנוראית הזו ולתחמיות הזו.